אז ייזהר בן אדם לא ללגלג על דברי חכמים, שכל המלגלג על דברי חכמים גיטין ונבב נידון בצואה רותחת, וזה עונש מאוד לא נחמד. לוקחים את כל הצואה שהוא עשה כל ימי חייו, כל מה שהוא אכל, את הסושי, כל מה שאכל שם, היואנות, הקרפדות, אני יודע, מרתיחים לו את זה, כנס לבפנים. היה איזה אחד, הגיע לגיהינום. איך שהגיע לגיהינום, אמרו לו, תשמע, אתה היית רשע, אבל יש לך קצת זכות, אתה תבחר איזה עונש אתה רוצה. אמר, מה אתם אומרים? אני יכול לבחור? כן. נכנס לחדר הראשון, שורפים אותם, מתגנים אותם, אמר, לא, זה פה מפחיד, לא רוצה. נכנס לחדר השני, ראה אותם אנשים תלויים, זה מהברית שלו, כי הוא חטא זאתי מהדדיים שלה, כי היא חטאה, אמר, לא, נראה לי כואב. נכנס לחדר השני, ראה אנשים שנמצאים שם בבריכה של צואה. זה הצואה שלהם, שהרתיחו, נידון בצואה רותחת. הראש למעלה, סיגריה בפה, בתוך הצואה. אמר, תשמע, מסריח, אבל אני יכול לשרוד את זה. נכנס לתוך המים, אמר, תדליקו. הדליקו לו, פתאום בא השוטר שרק, יאללה, נגמר ההפסקה, להכניס את הראשים בחזרה לתוך.